מנהל מקומות גדולים. ברשות בנו הוא ממשיך דרכו של הגאון הצדיק הרב פעלים רבנו יורם אברשל זכר צדיק וקדוש לברכה, זכותו תגן לנו ועליכם על כל ישראל, אמן כן יהיה רצון. ברשות ידיד נפשי הרב הגאון רבי אברהם, שהוא מייסד שיעור דף היומי פה במושב ברכיה ולא השאיר אותנו לבד, דאג לממשיך, הגון וראוי, מצטנע, כן יודע ארמית, לא יודע, בר אחי, גברא רבא, בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין, שעוד מעט גם כן מקבל סמיכה להוראה, ברוך השם, כן ירבה וכן יפרוץ. אמן כן עצום. ואחרון חביב, אחרונים חביבים, ציבור הלומדים, המשתתפים בשיעור ובעל האכסניה רבי אבירן שיחיה. האמת, אני מדבר לפני כבוד הרב ופשוט אני, יש לי כל חודש שיעור קבוע בכולל בצרפת, שלושה ימים. נסעתי ביום ראשון, חזרתי אתמול, הגעתי לבית בעשרה לשבע, התפללתי מנחה, אמרתי שלום לילדים, יצאתי לשיעור ביבנה, חזרתי מאוחר, יצאתי בבוקר לישיבה, הייתי בחופה באשדוד, עוד לא הספקתי לחזור לבית. צריך לחזור, לכן אני ממש מחילה שאני באתי במיוחד לכבודכם, לכבוד הסיום, סיום סדר נשים. זה לא דבר סתם, דבר מיוחד שהתמדה של הלומדים דף אחרי דף, יום אחרי יום, יום אחרי יום, ולא נשברים ולומדים. אמרתי, אני חייב להשתדל, לכבד, נגיע מאוחר, יסליחו לי בבית, אבל גם אני אזכה להשתתף בסיום איתכם ביחד. וידבר השם אל משה במדבר סיני. המדרש אומר שהתורה ניתנה במדבר, ניתנה באש, והר סיני עשן כולו, וגם ניתנה במים. כתוב, אף שמיים נזלו, בזמן מעמד הר סיני ירד גשם מן השמיים, היה מים, היה אש, וגם היה במדבר. אומר הסבא הקדוש רבי חויטה עליו השלום, אומר, למה התורה ניתנה בשלושה דברים האלה, מדבר, אש, מים? הוא עוריך הרבה, אבל אני אביא כמה נקודות קטנות. מדבר זה רומז על הענבה. הגמרא אומרת שהמדבר כולם דורכים בו, כולם הולכים בו, זה מדבר. גם תלמיד חכם צריך להיות ענב, ולא רק לתת מעצמו לאחרים. מדבר יש סכנות, חיות רעות, נחשים ועקרבים. לימוד התורה שאתה לומד מציל אותך מכל אותם נחשים, מכל אותם חיות רעות, וגם תיזהר שאתה לומד, חלילה לא לטעות. התורה ניתנה באש, ללמד אותנו, שאדם שבא לשיעור לא ככה יהיה נרדם. ודאי, גם אם נרדם, יש לו שכר. יש לו שכר על זה, על שמה שלא שומע. אבל ללמוד את הלימוד בהתלהבות, בחום. אדם חי את הגמרא, חי את השיעור, שואל, נושא ונותן. זה משהו אחר לגמרי. זה אש, גם כן האש היא מהירה, אז לא היה מנורות, לא פנסים, לא לדים, לא פרוג'קטורים, המאור זה היה אש. התורה זה אש, היא מהירה לנו את החיים, מהירה לנו את הדרך שנלך בה. והתורה ניתנה במים. אומר הסבא עליו השלום רבי חויטה, אומר, מה זה מים? מים זה רומז על ההתמדה. רבי עקיבא, שאשתו רחל שלחה אותו ללמוד בגיל 40, אמר לה, איך אני יכול ללמוד? אמרתי לה שאני אלך ללמוד, אבל איך אני יכול? אני לא תופס אפילו א' ב', אני לא יודע. אני לומד, אני שוכח, לומד לא תופס. והנה יום אחד רבי עקיבא מגיע ליד הבאר, הוא היה רואה, ורואה שם את הסלע שמכסה את הבאר, יש בו חור. שאל את הרועים, איך יכול להיות? מי עשה חור בסלע הזה?
אמרו לו, המים שחקו אבנים. אמר להם, המים? איך יכול להיות? מים עשו בסלע? תשפוך עכשיו בבת אחת, תיקח אפילו 100 ליטר מים על הסלע. יהיה 100 טון מים, יהיה חוב, לא יהיה חוב. איך יכול להיות? אמרו לו, עקיבא, זה כוחה של התמדה. כל יום עוד טיפה של מים, ועוד טיפה, ועוד טיפות, ועוד טיפות, עד שנהיה חוב. גם התורה, אדם ילמד יום אחד, יעמיס על עצמו בחיים, כשלא ילמד, זה לא יעשה חוב. אבל ההתמדה שמתמידים יום-יום, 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 הלב נפתח, הלב מבין. אני בטוח שגם הלומדים, המתמידים, שמגיעים לדף היומי שהתחילו, ודאי בהתחלה יהיה קשה בגמרא, לא מבינים את המהלכים של הסוגיה והמילים, אבל עם הזמן, יום-יום, דף רודף דף, ודאי מבינים יותר את העניין, את הנושא, מבינים יותר את החוכמה שבתורה הקדושה. איזה חוכמה עצורה, איזה חוכמה עצורה נמצאת בתורה. בזמנו שבגרמניה רצו לשרוף את התלמוד, היה אחד מגדולי הפילוסופים, יוהאן רויכלין, פילוסוף נוצרי, אמר למלך, איך אתה רוצה לשרוף את התלמוד? כל החוכמה שלנו זה רק מזה, כי היא חוכמתכם ובינתכם, לא תשמע לאף אחד. התלמוד זה הספר של החוכמה הכי גדולה. היום בדרום קוריאה לומדים תלמוד, תרגמו הרבה סוגיות לקוריאנית. הם אמרו, איך זה יכול להיות? העם ישראל 0.25 בכל העולם, והם האחוזים גבוהים בפרס נובל. איך יכול להיות? אמרו, למה היהודים חכמים? אמרו, היהודים חכמים בגלל שלומדים תלמוד. לומדים תלמוד? הסיקו בסקלון, גם אנחנו רוצים תלמוד. תרגמו להם את התלמוד לקוריאנית. היום כל בית קוריאני, להבדיל, להבדיל אני אומר, אצל החרדים ואצל בחורי ישיבות נהוג, כשהחתן מתחתן, הכלה מביאה לו שס. כתוב, נולד בית תחלק שלל, שלל גבטריה שס. עושה לו שס שילמד. להבדיל לרופא הבדלות, גאות של הקוריאנים. מתחתנים, מכניסים שס הביתה. למה? זה החוכמה של היהודים מהספר הזה, והם רוצים להיות חכמים. אז אשריכם שאתם לומדים וקובעים, וקובעים עתים לתורה, וקובעים מיוחד לימוד בבוקר לפני שאדם יוצא לעבודה, יציא אדם לפעולו ולעבודתו עד ערב. אתם אנשי עמל, אבל לפני העמל שעמלים, עמלים קודם כל בדברי תורה, עמלים בלימוד תורה, שזה משנה את כל היום, הופך את כל היום לטובה ולברכה. הולכים היום עם משהו אחר לגמרי, לא שמעתי זה אמר וזה אמר וזה אמר, יצאנו עם סוגיה, ובמיוחד עכשיו בבקמה סדר נזיקין, איזה חוכמה. הגמרא אומרת, מי שרוצה להחכים יעסוק בדיני ממונות. דיני ממונות, כל מיני משפטים, כל מיני בעיות אקטואליות שאפשר להשליך אותם. היום תגידו, מה, שור שנגח את הפרה, מה זה קשור? לא, אז לא שור שנגח את הפרה, מסעית שנקחה את הפז'ור, גם כן יכול להיות להשליך ההקבלות על הדברים האלה. כי איזה יפה סדר נזיקין, סדר מיוחד. בוודאי כמו שהרב מוצא אמר, שמתחילים עכשיו סדר נזיקין, שאנחנו השתתפנו עכשיו בסיום וגם בהתחלה, ודאי שכל הציבור הקדוש שנמצא פה יראה סדר ישועות, יראה ישועות גדולות. נזכה אנחנו בכל עם ישראל לביאת המשיח, ביאת המקדש, במהרה בימינו, אמן כן יהי רצון.